אבל אבא, עדיין לא התחלתי. אז יאללה, תתחילי כבר. כמה זמן תחכי עוד? אבא, תרגע. עוד 5 דקות התחלתי. רק הרגע הגעתי לפה. בטח. שנים רבות הייתי בגן, לפני שהייתי ילדה. עזרים, אימא שרואה שמיים בארץ. הסרנה זה של בצק, זה שיר על בצק, וכל דודי זה על שיר של עצים. זה השיר על טבע ועצים. אני לא אוהבת להיות בחדר הבובות, כי אז אנחנו מבלגנים הכל וצריכים לסדר הכל. ופעם אחת שליח אותי לסדר את חדר הבובות, זה היה לי משעמם. לא, את לא אוהבת לסדר? לא, זה קשה. זה קשה לסדר. יותר כיף לשחק ולא לסדר. יותר כיף לי להיות בבית ולא ללכת לגן. אבל עכשיו אני לא רוצה לדבר על זה ממש. עכשיו אני רוצה שאבא יצלם אותי עם אתר. אבא תצלם אותי ככה. בסדר. איך מה? היה מצוין. עוד? כן. הרבה? הרבה המון. הרבה פעמים? בטח. לאחות שלי קוראים נוגה, לאח שלי קוראים יונתן, והייתי רוצה שביום ההולדת יקנו לי כלב שאני אוכל לשלוט עליו ולהפיע אותו. ואני רוצה גם עכבר שיכולים לחבר אותו לכלב. אני אביא את כל המתנות שלי לדברים, ואז דילן ימשוך את החוט, ואז אני אפתח את כל המתנות ואזרק אותם לכל האנשים. כן. פעם היה נסיכה ונסיך, ולדעו להם תינוקות. נמחלו באושר באושר, דצה מאום, זה היה סוף. את יכולה לספר סיפור קצת יותר ארוך? טוב, כן. נו. פעם הייתה ילדה שהיה לה תינוקת, והילדה הזאת אהבה את אמא שלה מאוד מאוד, אבל אבא שלה היה מאוד קשוח. ולילדה קראו מעיין. היא הייתה בת 5, לא הייתה בת 6, ואז היא מצאה את הכלב שלה, והעכבר טרף את הכלב, הסוף. סיפור יפה מאוד, אבל הוא נגמר קצת רע. אפשר שהסוף יהיה יותר נחמד? אוקיי. גם איתן נסחה ונסיר. הילד אין לשוק פחד. אבא, ושיגיע החורף, אז בטח יהיו אפיות שלג, ונוכל לתפוס אותם בתוך כלוב, ואז... אבא, אתה יודע מה? יותר כיף להיות בת, לא בן. באמת? כן. למה כיף? למה כיף יותר להיות בת ולא בן? כי בן זה יותר... אני לא יודעת למה, אני אוהבת בנים, אבל אני לא יודעת למה. אני אוהבת גם בנות וגם בנים. גם בנים וגם בנות זה כיף להיות. אתה באמת צודק, אבא. אז זה הסוף. זה הסוף. להתראות. ביי ביי. ביי.